טוב, אז שלום חברים, כאן יונתן רוף, והיום יהיה פרק ספיישל יהיה פרק ספיישל, לא לשאול של מה, יהיה פרק ספיישל. למה את כל כך? טוב, אז נמשיך את העולם שלנו. והיום אנחנו עם חבר שלנו שכל יום משמיע את האייפד. תביא! אוטן! תביא! תביא לסוטרק! סתום. אומייגאד, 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 מה? למה עצרתי את עצמי במצב כזה גרוע? חברים, שיחקתי קצת, כן. אומייגאד. די. בוא נמצא את וילג'. אתם, נסביר לך מה עושים, אוקיי? יש כל מיני חרבות חדשות, אוקיי? כן. שכאילו, זה חרב לפיס, כל פעם שאתה מרביץ למוב, כן? היא מביאה לך, כאילו, אז כאילו שמתי על זה מנדינג, ואז זה לא יכול לקרות. אומייגאד, די. אני אעשה פיספול. אוטם בו. אז אנחנו אמורים להשיג, אוטם, אתה צריך לבחור אחד מהחרבות, ואז אנחנו נצטרך להשיג את זה. טוב, אני רואה. זה עוד. אוקיי, אז בוא ניכנס שנייה לזה. מוד. לא. What the fuck? I know what is that. חברים, להירשם למנוי. עכשיו, הנה אוטם אגיד לכם. תרשמו לערוץ. יפה. אז בעיקרון, אוטם תבחר חרב אחת. איזה יש? הנה, יש לך את כל החרבות. דיימון? לא, חרבות חדשות. בחור. הכי למעלה. ו? לא. כל אלה עשינו. מה? אנחנו צריכים בסניים, אבל אתה יכול לבחור איזה שאתה רוצה. אמרלד. שתי האמרלד הזה? כן. זה סטיקס, יש לי את זה כבר. נו. אתה יכול כאילו חרבות. אוקיי. אתה רוצה חרב? איזה? What the fuck? לא. כן? אוטם צריך להגיע בשביל הנדר וכל מיני דברים. בדיוק. לא, אני לא מוכן. אם אתה לא עושה את זה, חוזר לך. אני יכול את זה, אחד מעליו. בסדר. אז נצטרך דיימונד סורד. קנג'י. נצטרך דיימונד סורד, ואנחנו... ואז נמשיך. אוקיי. אז אוטם, זה פייר קורל. תסתכל מה זה עושה. זה לא עושה כלום. פשוט לא עושה כלום. תסתכל. מה כתוב כאן? מה זה דרגן הפרוט? זה כאילו פותח מים. זה. תסתכל. מה זה עושה? פותח מים. אז אחרת לא עושה כלום. אני הכי אהבתי את הלפיד לזולי. ואנחנו מתים הרבה, זה גם אחד מהדברים שאנחנו עושים. אתם רציניים איתי? מה קרה? היה לי ארמור טוב, עדיין. כל הזמן הזה והיה לי ארמור מדיימונד. סליחה, לא דיימונד, איירון. אני חשבתי שאני אמור כל כך מהר. אוקיי, אז אנחנו אמורים להשיג, יש לנו את הדיימונד, אנחנו אמורים להשיג קרח. טוב, אז חברים, אני ואוטם הגענו, לקח שנה, הגענו לאייס ביום, קודם כל יש כאן איגלו, אז בואו נבדוק. זה לא הגיע.
קודם כל נהרוג את ה... what the fuck. טוב, בוא נשיג שנייה 3 בלוקים, נהרוג. איירון גולם. רגע, עשיתי על פיספול, נכון? אבל לא צריך. לא. אם אני מרביץ לו. what the fuck? למה אני כל הזמן אומר what the fuck? רותם, יאללה, בוא! רותם! איך אני אמור? אוקיי, אני צריך להשיג סילקטאץ'. אז הרבה זמן השגתי סילקטאץ'. וניקח את האלבין שלה, את האנביל. אנביל. שים את זה כאן. על מה אנחנו בכלל שמים סילקטאץ'? אין לנו פיקיקס. חרא מזל. רגע, בשביל לחצוב. פיקיקס. פעם. אז לי יש כאן מאוד. כפה. למה יש לי מזל כל כך נחסם? רותם, בוא! די להיות באייפד, בוא. בוא טוב. למה? בוא טוב. בוא תשחק! בוא טוב. אתה רציני איתי? כן. בוא נשחק פה. וואי. אין, ככה זה. סתם. אוקיי, עכשיו חברים, הכנו את הסילקטאץ' פיקקס. ועכשיו אם אני הולך לגלות שזה לא הולך לשבור קרח. אוי, לא. די, למה יש לי מזל ככה? יופי. עכשיו סנואו. בלוק אוף סנואו. איך אני אמור להשיג בלוק אוף סנואו? בבקשה. השגתי סנואו. let's go. ועמדתי בול באותו מקום, אם אתם שואלים איך. אנא קשור אחת, כי אני חיפשתי את המקום בדרך במשך שעה. אוקיי. יאללה. בזמן שאתם לא עסקים לשחק. כן. יאללה, נו. בוא נמשיך. רוצים, הכנתי את החרב שרציתי. באמת? כן. אני לא רואה. בוא. מה? מה לזה? אין לי זכוק באייפד. תן לה את האפל. שנייה. טוב, עכשיו הוא הלך אוקיי, אחותי צועקת כאן, זה לא קשור. למה זה לא עובד? טוב, אז בוא נראה. הכנו את החרב נכון. כזה מחור, די. אני מכור, כן. די, נמאס לי. למה זה לא עובד? אני צריך לראות את אופס, עליתי בטעות לקריאיטיב, סליחה. טוב, אז הבנתי. ואני הבנתי גם מה זה עושה, תסתכלו. הבנתם? כשאתה מרביץ עם זה, כשאתה מרביץ עם זה, אני אוהב להרוג בווילג'ר, עם חרב שלא נגמרת. לעולם. בחיים שלי.
אז אני חושב שעכשיו... איך זה זה? בוא ניתן לחתול הזה סלורס. שאני יכול לספוג. אז חברים, אוטם יבחר את החרב הבאה שאתה רוצה. מה זה? למה אתה עושה את הקשים? נו, תעשה את זה. אוקיי, יאללה. ניצור את זה. גוף! טוב, אז הצלחתי עם השתי אלה. עכשיו נותר רק להכין את החרב. אוטם, הכנתי את החרב שאתה רצית. כבר? כן. כבר אוטם, זה לקח איזה חצי שעה. אמנם רק בחרת אחד קשה, אז לקחתי אחד יותר קל, אבל שקשה ליצור בה. וואההההה. אני רשע. What the fuck? רותם. שלג מרחב. What the hell? עכשיו זה כבר לא מרחב. אחד מהם מרחב. נכון. די, נו! כבוש. טוב, אז השגתי עוד. עכשיו בבקשה שזה יעבוד. Let's freaking go! אוטם, מה זה עושה? Give blindness. בליינדנס. שמישהו לא יכול לראות. כן, אני יודע. אם אתם שואלים למה אני שואל אותו והוא לא יודע מיינקראפט, כן, יותר טוב מתחבר לי. הוא כבר ענה. טוב, וגם יש לנו פיקקס טוב. אז אני חושב שנסיים את הסרטון להיום. זה סרטון ספיישל. אוטם, אתה מחליט איך מסיימים. מה? תחליט איך מסיימים. מסיימים. אתה מחליט! ומקום ראשון, מקום שני איפה אוטם? אני אתן לאוטם להיות מקום שני. היי! אתה לא עשית כלום כמעט. תגיד תודה. מה זה כמובן לא? אז בגלל שלאוטם אין סקין, נשים אותו אוויר. בגלל שאני יותר חזק ממך. אז אני מקום ראשון והוא שני. גוף. וואי. שיט. אני כן קיים. לא במיינקראפט. שיט. נסיים להיום. עוד שנייה. נסיים להיום.